שלום לכולם, היום יש לנו שיר מאוד מאוד מעניין. כבר הרבה מאוד זמן שרציתי לעשות שירים יותר עכשוויים, יותר חדשים, באופן יחסי של אמנים צעירים, והנה היום הגיעה ההזדמנות ואני מקווה להמשיך עם זה ולעשות של אמנים נוספים. היום נלמד איך לנגן את השיר חוזר ועולה שם של אלון עדר והלהקה שלו. שיר מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מורכב, יכול להיות שזה יאתגר רבים מכם, נלמד גם איך לנגן את הסולו. אבל רגע לפני שנתחיל, אמרו להזכיר לכם, ללחוץ סאבסקרייב, להירשם כמנויים לערוץ, תעזרו לערוץ לגדול ולהתפתח, כי מה שהכי חשוב בסופו של יום זו המוזיקה, וכאן בערוץ אנחנו עושים מוזיקה מגוונת. אז בואו נתחיל ונלמד איך לנגן את המנגינה של הפתיחה. אוקיי, אז אני מתחיל את הסולו שלי עם הצליל דו, מיתר שלישי, שריג חמישי, אני מחליק אל השריג השביעי לצליל רה, ואז אני עושה מתיחה מהצליל פל עד אל הצליל סול, מתיחה של טון, ומרפא. אז זו פרזה ראשונה. פרזה שנייה, אני מנגן דו, מחליק אותו לרה, עושה את המתיחה מפה לסול, מרפא, ואז מחליק לרה בשריג השביעי. אז שתי הפרזות ישמעו ככה. ממשיך לפרזה השלישית, כמו הפרזה הראשונה. ואז אני עונה תשובה קצרה, אני פשוט עונה סול שהולך לפה. אז אני מנגן את ארבעת הפרזות הראשונות. הפרזה החמישית היא בעצם כמו הפרזה השנייה, אני מחליק מדו לרה, מותח מפה לסול, מרפא וחוזר לרה. אז מנגן את ששת הפרזות הראשונות. הגענו אל הפרזה השביעית, אני מחליק מדו לרה, מותח מפה לסול, מרפא, ואז עונה דו סלייד לרה, חזרה לדו. אז אני מנגן את כל הסולו ברצף, זה יישמע ככה. (מחליק)
אוקיי, מבחינת הליווי למנגינה של הפתיחה, מאוד מאוד פשוט, יש לנו תיבה של F, תיבה של GM, סול מינור, אחרי זה תיבה שני רבעים AM, רבע אחד לה במול מייג'ור 7, ורבע אחד, האקורד הבא נקרא C79 סס 4, כן? C79 סס 4, זה האקורד. פשוט לשים את האצבע הראשונה על כל חמשת המיתרים הראשונים ולפרוט. אז זה נשמע ככה, זה חוזר על עצמו פעמיים, זה הולך ככה. אוקיי, בשעה טובה הגענו אל הבית, מאוד מאוד מורכב, אבל מאוד מאוד יפה ומעניין. אז אנחנו מתחילים עם תיבה של אקורד F, מי שלא מכיר את הצורה הזו, בסריג השמיני במיתר החמישי, זה הבאס שלי, צליפה, צורה כמו של אקורד C, כן? אז יש לי סרטון שמדבר על זה, על צורות של אקורדים על צוואר הגיטרה, יעזור לכם לשפר את הנגינה שלכם, להכיר את צוואר הגיטרה בצורה טובה יותר, להשתפר בליווי, להשתפר בהלחנה שלכם, להיות יותר יצירתיים על הגיטרה, ובכלל להבין יותר טוב מוזיקה וגיטרה. אז שווה לצפות בסרטון הזה אם אתם לא מכירים. אז אני מתחיל עם תיבה שלמה של אקורד F, 4 רבעים זה המשקל. ואז בסוף של התיבה יש מין טריק כזה, מנגנים סול, אמרון עלה, חזרה לסול, פא, סול. ואז התיבה הבאה שלי היא תיבה של שני רבעים בלבד, אז יש לי רבע אחד על האקורד D7 סס 4 ורבע אחד על האקורד A7. התיבה הבאה שוב פעם משנה את המשקל, ממש משתגע, הוא מנגן שלוש מיניות, שתי שמיניות על האקורד רה מינור ושמינית אחת את הבאס C, הצליל טוב, כן? אז יש לי אוקיי? זה שלוש מיניות, אז בעצם היה לי רבע A7 סס 4, רבע A7, רבע DM, שמינית DM על בס C, לכאורה כן, אני אנגן רק את הבס, ואז אני ממשיך לתיבה ששוב משנים בה את המשקל, המשקל הוא 5 שמיניות, שני רבעים, זאת אומרת 4 שמיניות. אני מנגן את האקורד B במול, שמינית אחת, השמינית החמישית, אני מנגן את האקורד AM, בואו ננגן את זה כדי שזה יהיה יותר ברור, אני מנגן לאט. זו החלוקה שלי, בעצם שני רבעים, בי במול, שמינית אחת על ה-AM, ואז אני ממשיך על המשקל של 5 שמיניות, מנגן את האקורד רה מינור, בעצם אני פורט שתי שמיניות עליו, או שאתם יכולים לפרוט רק רבע אחד עליו, ואז יש לי מין תשובה כזו שהיא גם עוזרת לי לשמור על הקצב, אני מנגן רה דו לה סול. ואז כבר אני ממשיך חזרה לעוד סיבוב, משקל רגיל, 4 רבעים על האקורד F, כן? אז אני מנגן לכם את כל הרצף הזה פעם אחת, אחרי זה אני אתן לכם איזשהו טריק שאולי יעזור לכם לעמוד בספירה, למרות שמי שמכיר את השיר טוב זה יהיה לו כבר מאוד אינטואיטיבי. אז אני מנגן את זה לאט, שימו לב. זה הפה של הפזמון שאני אראה לכם ממש עכשיו איך לנגן. רגע לפני אני אתן לכם טיפ, מה שאני עושה ברגע שאני מתחיל עם המשקל של השני רבעים, אני מתחיל לספור שמיניות, כן? זאת אומרת הייתה לי תיבה של 4 רבעים ואז אני מתחיל לספור טה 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 טה. אוקיי, בואו ננסה לעשות את זה עם האקורדים, אני לא אעשה את התוספות.
היי לכולם, סליחה שאני מפריע לכם באמצע הסרטון, עוד רגע הסרטון ימשיך ותודה רבה לכם על ההקשבה. אז הרבה מאוד אנשים פנו אליי בנוגע להטבים, הטאבים, האקורדים של השירים שאני מעלה כאן, לפעמים כי הם לא רואים את זה מספיק טוב, לפעמים כי הם רוצים שזה יהיה נייד, שהם יוכלו לנגן גם במקום שהוא לא ליד המחשב או לא ליד הפלאפון שלהם, או לקחת את זה איתם לשטח כשהם מנגנים בטיולים מסביב למדורה עם חברים. אז בדיוק בשביל זה פתחתי את הפטריון, בעמוד של הפטריון שלי אני אעלה את הטאבים, הטאבים של כל השירים שאני מעלה כאן, לאט לאט זה כל הזמן מתעדכן, בתמורה לסכום ממש ממש סמלי ופעות, אתם תוכלו להוריד את כל הקבצים, ליהנות ולנגן איפה שתרצו ולהדפיס את הדברים ולשמור את זה איתכם לנצח. אין כאן אלמנט של התמסחרות או ניצול שלכם, הסכום הוא ממש ממש סמלי, ככה אתם גם יכולים להביע את התמיכה שלכם בי ובדברים שאני עושה, וגם אני ארגיש שאני כאילו לא עובד לחינם אלא מקבל איזושהי הכרה לעבודה הקשה שלי. אז מי שרוצה, מעוניין, זה נמצא בפטריון שלי, וכמובן שאני ממשיך להעלות את הסרטונים עם ההסברים, עם הטבים, עם הטאבים, עם האקורדים, בחינם כאן ליוטיוב. אז מי שמעוניין, יש לינק למטה, כנסו לפטריון, תודה רבה לכם. אוקיי, אז הגענו אל הפזמון, אקורדים מאוד מעניינים, אני מתחיל עם תיבה רבע, אקורד פה, F, רבע, אקורד דו על בס אי, סי על בס אי, אחרי זה רבע, רי מינור, אחרי זה רבע, רי מינור, על בס דו, על בס סי, כן, אפשר לנגן את זה גם ככה. אפשר לנגן את הדיאם על בס סי גם בצורה הזו, מי שלא מכיר, כן. אחר כך אני מגיע לטיבה, אני מתחיל עם רבע, בי במול מייג'ור 7, אחרי זה רבע, F על בס A, אפשר לנגן גם ככה. אחרי זה אני ממשיך לרבע, G מינור, שופך ל-G מינור על בס F, כן? כל מה ששתי עד עכשיו יש שם ככה. אני ממשיך לטיבה של דו על בס E, אפשר גם לנגן כזה דבר, כן? או כזה דבר, כל אחד איך שנוח לו, כזה דבר. כל אחד כזה, כל אחד והצורה שנוח לו שהוא מכיר, דו על בס E, למשך שני רבעים, ואז אני מנגן שני רבעים, F7, שממשיך לשני רבעים G7, ואז יש לי רבע אחד, את האקורד הזה שאתם כבר מכירים מהפתיחה, C7, 9, סס 4. אקורד מאוד יפה, אז רבע אחד עליו, ואז רבע אחד, C7, זה רגיל, C7 רגיל, כאילו ה-C7 כבר נהיה אקורד פשוט במקרה של השיר הזה, אז זה בעצם הרצף של הפזמון, אני מנגן לכם את זה ברצף פעם אחת, זה יישמע ככה. הגענו בעצם אל הסולו גיטרה, הליווי של הסולו גיטרה זה כמו הליווי של הבית, כן? אוקיי, אז אני עם הסולו, אני מתחיל במתיחה מהצליל סול אל הצליל לה, מרפא, הולך לצליל פה, ועוד פעם מותח את הצליל סול אל לה, ומרפא, אז. ומסיים עם פה. אז זאת הפרזה הראשונה שלי. פרזה שנייה, אני מותח מסול אל לה, מרפא, הולך לפה, ואז אני מותח מלה עד לדו. אז זה נשמע ככה. ואז אני מנגן פה, סול, לה, סול, פה, רה. מנגן את כל זה. התשובה פה, מי, רה, דו, רה. אז זו כל הפרזה הראשונה, אני מנגן כל הפרזה, כל כמה פרזות הראשונות, כל החלק הראשון של הסולו, זה נשמע ככה.
ממשיך לחלק הבא של הסולו, אני מותח את הצליל דו על הצליל רה, ומנגן עם הזרת את הצליל פה במיטה הראשון בסריג ה-13, זה ייראה וישמע ככה. ואז אני מרפא את המתיחה, כן? ואז אני מותח את הצליל סולו לצליל לה, מרפא, הולך לצליל פה, עוד פעם סול, ואז מנגן רה במיתר השני בסריג ה-15 לפה, מיתר ראשון סריג 13, ואפשר לסיים ברה מי שרוצה, ואפשר לסיים גם פה מי רה דו רה, אבל הוא לא מנגן את זה בשיר, כן? אז אני מנגן ברצף את כל הסולו פעם אחת, זה יישמע ככה. טוב, אז למעשה נשאר לנו רק חוב אחד, הסיום של השיר, בעצם שושר חושך בעולם, ככה עד שהשיר נגמר. יש לנו תיבה אחת של F, תיבה אחת של סול מינור, ואז יש לנו תיבה שני רבעים לה מינור, אחרי זה רבע אחד B במול מייג'ור 7, ורבע אחד C 7 9 סס 4, כן, אפשר גם לנגן B במול על בס דו, הקורד הזה, כן, ואז עוד תיבה של F, ואז כל הרצף הזה חוזר על עצמו בעצם עד שאנחנו מסיים את השיר. אז אני נגן את זה פעמיים, כאילו שני רצפים של זה, זה יישמע ככה. זה הכל, וואו, איזה שיר מעניין, שיר מאתגר. אני מקווה שנהנתם מהשיעור. מזכיר לכולם, אם אתם רוצים לרכוש את התווים, הטבים, האקורדים של השיר הזה, של הסולו לשיר הזה, ושל עוד המון המון שירים וסולוים של שירים ישראלים, זה זמין בפטריון שלי, בכל מיני מסלולים. המחיר הוא מחיר סמלי, אלה קבצי PDF, אתם יכולים להדפיס אותם, לקחת אותם איתכם לכל מקום, להתאמן בלי להיות תלויים בטלפון הנייד ובמחשב, לנגן בטקסים, לנגן עם חברים, מאוד מאוד נוח, וככה גם תוכלו להביע תמיכה צנועה בי ובעבודה הקשה שאני משקיע בערוץ, וככה גם יהיה לי יותר זמן ופנאי לצלם לכם עוד סרטונים. נורא נורא נהניתי לעשות את הסרטון הזה, אלון עדר הוא באמת אמן מדהים, אם אתם לא מכירים, רוצו להכיר ולשמוע ולנגן כמובן את הדברים היפים שלו. בקשה קטנה לפני שאני פרד, ללחוץ סאבסקרייב, להירשם כמנויים לערוץ, תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח אם אתם כבר עוקבים ומנויים של הערוץ, אז בבקשה תמליצו על ערוץ לחברים, חברים שמנגנים, חברים שאוהבים מוזיקה, כל מי שהמידע הזה יכול להיות רלוונטי עבורו, בקרוב עוד הרבה מאוד דברים טובים, גם של אמנים צעירים, גם של קלאסיקות ישראליות, גם של שירי ערס לתינוקות, וכמובן שירי חגים וימי זיכרון שמתקרבים אלינו. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, עד הסרטון הבא, לא להפסיק לנגן, לא להפסיק להתאמן, התוצאות יגיעו, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!